משפחה אחת זאת העמותה, פועלת כדי לתמוך במשפחות נפגעות טרור. כשכולנו אותו דבר, אז פתאום אנחנו מצליחים למצוא את השמחה. בהתחלה היה לי קשה מאוד, היה לי קשה מאוד להיפתח ולהיחשף ולדבר. אני מראיין את פנחס, ואני מתרגש. כשאני חושף אותו, אני חושף אוטומטית את עצמי. בגלל שאני הייתי צלם, הייתי כל הזמן ממוקד על המצלמה, איכשהו איבדתי קצת את הרגש. פתאום אני קולט את זה, אני יוצא מהמצלמה ואני מסתכל, שומע את מה שהוא אומר, ואמרתי לעצמי, חייב להרגיש אותו. בסרט בסופו של דבר, מה שיצא, יצא עלינו. קודם כל, אני מתרגש. גם לא פחות ממך. אז שוב, באמת אם יהיו שאלות אישיות, והכל חשוב לי כאילו שתשתדל לפרט, להגיע למקומות האישיים שלך, אפילו סודות פה ושם, ויהיה בסדר. יהיה לנו, סך הכל יהיה לנו יום נחמד, זה הרגע שלך עכשיו. זה הרגע שלך, זה ייקח אותך לכל החיים. אם אפשר איזה חיבוק, עידוד בשבילי גם. קרוב, קרב. לעצור הצילום, תתחיל צילום. פנחס. אם אתה יכול להקריא לי מה שרשום בפתק? יש שתי בקשות שהוא ביקש. אחד אחד הוא ביקש שאחי יהיה בריא ושלם, והשני שהוא ימצא, שבאמת על השם שהוא ימצא חברה צנועה וחסודה. זה שתי בקשות שהוא ביקש. אני רואה בפנחס סמל של... אני הרגשתי שהמלחמה שלי על הרצון לחיות ולהתקדם בחיים הלאה, אחרי הרצח של אחי. אצל פנחס אני רואה את זה מלחמה של עוד הרבה לפני הרצח. היה לו מלחמה, מגבלה חברתית, והוא לא ויתר. יש לי פס ליום אחד, בואי נגלה את הסודות בינינו. אני רוצה, את בא לא לבד, יש לי פס ליום אחד. חלום של אז, אתה רוצה להבין? אז בהצלחה. אני מעביר לך את השרביט. טוב, אז קודם כל, אז אני המראיינת, אז ממש תעשה את זה בזה. מה? זה כאילו, זה כליה מלכותית. כרגע זה נקרא מחלת כליות סופנית. כאילו אין לי כליות. ואני עושה דיאליזה עכשיו 3 פעמים בשבוע. כן. וואו. ומה בדיוק עושה הכליה המלכותית הזאתי? היא מסתננת. כן. אני לא עושה פיפי. אין לי משהו שיסתנן את כל הרעלים. כן. אוקיי. פשוט חשבתי שזה טוב שזה יהיה פנחס. כאילו ממש, כאילו גם ישר, כאילו מתחילת השנה שאמרו, אז אמרתי, טוב, זה פנחס, זה... אח שלי סתם מת. כאילו...
לי זה לא סתם, לי זה מוות ממש משמעותי, אבל אנחנו כבר רגילים לשמוע על מוות, כאילו הפרטי לא כל כך מדבר לכל הכלל תמיד. זה שאני אספר על אח שלי שהוא היה הכי טוב והכי זה לא... זה לא... יהיה לי הרבה יותר קשה לגרום לאנשים להאמין לי. פנחס עובר התמודדות יומיומית, כאילו זה משהו... תרמו לך פעם כליה? פעם אחת תרמו לי כליה, לפני בערך 4 שנים, והיא נדחתה. ושבוע אחר כך אח שלי נרצח. וואו. ומה... מה היה? כאילו, איך הרגשתי? עובר 2 בבת אחת. שאחרי 3 שנים, כאילו, ראיתי אור. ראיתי איזה אור בקצה המנהרה. ואז פתאום בום, נפלתי. הכליה נפלה. ואז פתאום גם יאיר, כאילו, אח שלי נרצח. אז היה לי מאוד קשה, הייתי כמעט שנה הייתי בבית ולא יצאתי כאילו אני אכניס את זה קצת לעניינים ואז את תיכנסי בתור החברה שלו, בתור הידידה שלו, וקצת נכוון את זה וקצת משחק. אוקיי, אין בעיה. למה את בעצם רוצה דווקא את הנושא הספציפי הזה? כי זה מעניין אותי המפגש של פנחס עם מקום של אהבה, אם התאהבת פעם, ואת זה אולי אני אשאל אותו אם הוא התאהב פעם. אתה לא יודע שהיא מגיעה. ככה קצת למשחק וזה, שירה הגיעה באמצע. נראה לי הגיע לך אורחת. מי? מה את עושה פה? שלום. מתי הגעת? עכשיו, מתי הגעתי? מה את עושה פה? מי את? טוב. נראה לי הגיעה לך אורחת. מי? מי הגיע? לא יודעת. בוא נעשה את זה עוד פעם. אקשן. היי, פנחס, נראה לי הגיעה לך אורחת. מי? מי הגיע? את יודעת איך קוראים לה? לא יודעת. את יודעת איך קוראים לה? לא. שירה, מה את עושה פה? באתי, מה קורה? מתי הגעת? לפני 10 דקות. חשבת פעם איך אתה רואה את האישה שלך, את הבת זוג שלך? יפה, עם מידות. לא יודע מה. התאהבת פעם? מה? התאהבת פעם? התאהבתי? הדלקת אנשים. הייתה, כן. מזמן. שנים. ביניכם לא הייתם אוהבים פעם? מה? ביניכם לא הייתם אוהבים פעם? תשאלי אותה. מה אתה אומר, פינצ'ו? אני? לא יודע. לא יודע. את ראית פה את הסרט הזה, שירה? לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל, רוצים רק לתת לגלות סודות בסתר, להתיר את צבח הקשר, שהלב בך נצבט, מכל חיוך, מכל מבט, אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע, פוסע בין הדקויות. זה בית קברות של אח של פנחס.
את זה אני יודעת. אוקיי. מה... גם עכשיו קבעו פה, לא? כן, עכשיו קבעו פה. באותה חלקה. כן, ממש אותה חלקה? יש איזה 2 שורות מפרידות, משהו כזה. וואלה. קשה. מקסימום אני ארד קצת. תודה, מותק. אני מעבירה לך את השרביט. בן אישה. תודה. והרגשתי נורא עם זה. הרגשתי מאוד קשה, כי אני גם ככה אני מרגיש כאילו מין מעיק כזה על ההורים. ועוד עוד חבילה. ומה הם הראו? הם הראו שלא. תמיד יראו את החום, את התמיכה, ושאנחנו איתך, לך מה לדאוג, תמיד, לא משנה מה יהיה, תמיד אנחנו נהיה איתך ובשבילך. אני חושבת שבאיזשהו מקום כולנו מתמודדים ביום-יום עם הבחירה של לחיות. וזה נשמע נורא ציורי כזה, סיפורי, אגדי, להגיד, מה, לחיות? מה, את חיה בסרט? את חיה, את פשוט תחי. וזה משהו שהוא לא... שאנשים לא... קשה להם להבין אותו. ופתאום פה זה בא לידי ביטוי בהרבה יותר חזק, שזה ממש לחיות. אני רוצה להגיד תודה על הכל. כמו שאמרת פעם, כאילו, זה משפחה, כאילו, לא מחליפים. ויש לך בן יחיד עכשיו. ואתה מצפה יותר, אני משתדל כמה שיותר. אולי זה לא נראה לך, אבל קשה לי. אני בשטח.